האם אפשרי שהאהבה כתובה מראש? אם כך, כל מה שעלינו לעשות זה לדעת לקרוא. אביב גיא היא מיסטיקנית. כקוסם אני מנוע מלחוות דעה על קולגות או על מיסטיקה בכלל. אנחנו כולנו מאותו היער. אז הזמנתי אותה לשיחה על אהבה ומיסטיקה. אהלן אביב. ברשותך? איזו חסימה לתפיסתך יכולה להיות לאדם בדרכו לאהבה? חסימה אנרגטית. חסימה אנרגטית כמו עין הרע יכולה לחסום לאדם את הדרך מלהגיע לזוגיות, מלפתח זוגיות. חסימה של כישופים. כישופים יכולים לגרום לאדם לעכב את האהבה שלו, להפסיד או לא להתקדם בכלל לכיוון. מכתוב או לא מכתוב? מכתוב מיום ההולדת. כשאדם נולד הכל כתוב. האהבה שלו, הדרך שלו, המקצוע שלו, היכולות שלו. אפשר לכוון, אפשר להועיל, להקל, לשנות לו, הכל כתוב. מה יהיה? מסתבר שבאהבה זה חשוב, לפחות למי שמאמין בגורל וביכולות של אחרים לקרוא אותו. סליחה? היית רוצה לדעת משהו על האהבה שלך דרך מיסטיקה? האהבה שלי? כן. אז בבקשה. אוקיי. שלום, אני אביב. אני מאוד, אני אפרת. מתעניינת באהבה? מתעניינת מאוד. תהיה לי אהבה, תהיה בזמן הקרוב. נראה. אהבה תהיה לה? הזמן הוא בין 3 ל5 חודשים. אהבה טובה, אמיתית, כנה, אוהבת, תומכת. ומי יהיה הבחור? מי הוא? מה הוא? קשור לחוק ומשפט, אני לא חושבת שהוא עוסק בחוק ומשפט. במקום אקדמאי בכיר, בחור טוב. אהבה זה חשוב? אבל זה מאוד חשוב. אהבה נמשלת מנשימה. בלי אהבה אפשר לחיות. בלי נשימה אפשר לחיות.